תשמע. אני חייב להעביר מסר לכל הנשים, אני מדבר עכשיו, ואני מכליל את כולן. כן, כנסו כולם, בבקשה. תפסיקו אנשים לדמיין דברים שאתן אומרות לנו, ואחר כך לחוס עלינו שאנחנו לא מיישמים. אנחנו לא יודעים, לא שמענו מעולם מה אמרתי. חבר'ה, מאור, אתה מדבר בשם? אני הייתי, אני, הם היו דברים, בפפי משפח. לא, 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 אני לא בא. זה ברכה? זה ברכה. ברכה.